טוב, מחפש את קינדה, הנה הזדמנות, פלומה, איזה גול! פרדי פלומה! כמה הוא חיכה לרגע הזה! כמה אוהדי ביתר חיכו לרגע הזה! ביתר ירושלים אחת, הפועל תל אביב אפס, בינבנו אומרים בצרפתית, ברוך הבא פרדי פלומה. אייבינדר אומר לו, תחשוב, אל תזרוק את החולצה, חבל על הצהוב, אבל פלומה לא רואה עכשיו כלום. הוא רואה את החיים חוזרים לו, הוא רואה את עצמו נולד מחדש, וזה...